בוקר טוב משפחת הרסוב, מה שלומכם? מעולה, תודה. בבקשה. היום אני וג'וזף הולכים לעשות אתגר ראש בראש למי שדוכן הלימונדה הכי מוצלח, הכי רווחי, הכי חזק, הכי פופולרי, הכי טעים. לשם כך גייסנו צוותים מטורפים, קרישים אמיתיים. ומי יהיה המנצח הגדול? זה יהיה הדוכן שימכור הכי הרבה לימונדה ויעשה הכי מלא כסף. זאת ההזדמנות שלי להגיד לכם שאם אתם עדיין לא רשומים לערוץ שלי ושל ג'וזף ולא הפכתם להיות באופן רשמי חלק מהמשפחה, אז תירשמו פה למעלה בכרטיסייה. ועכשיו בואו נתחיל עם האתגר הזה. איך ג'וזף אומר? בעוד 3, 2, 1. הגעתי לקרים ואריאל, הצוות שהולך לעזור לי לנצח את ג'וזף. אין, הוא לא יודע, משפחת הרסוב, מה אני מכינה לו. אין לו שום סיכוי שבעולם. אז בשביל לנצח את מורן החלטתי להגיע לזוג הכי תחרותי, הכי שפיץ, הכי תותח שאני מכיר, וקוראים להם עדן ואביעד, והם המשתתפים של העונה הזאת של המרוץ למיליון, והם הולכים לעזור לי להפיס את מורן. שלום! עדן? אביעד? שלום לצוות שלי! שלום לאביעד, היי עדן, מה העניינים? תכירו את קרין, היפה שבנשים, ואת בעלה, נעים מאוד אריאל, ואנחנו בעצם נמצאים בבית שלהם בסדרות. שתדעו לכם משפחת הרסוב שיש לנו פה משפחה ענקית בסדרות, יש לנו מלא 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 חבר'ה שצופים כאן. הגעתי אליכם, חברים, כי אני שמעתי שיש לכם מתכון משובח להכנה של לימונדה. אני אמרתי לצופים שלנו שאנחנו הולכים לקרוא היום את מורן. בהצלחה לנו. איזה חמודים יפים אתם ביחד. טוב, אז אתם יודעים מה המשימה שלנו להיום? המשימה הראשונה זה לנצח את ג'וזף, בדיוק. המשימה השנייה זה לעשות את זה עם הלימונדה הכי טובה בכל הארץ, בעיר ובשדרות רבתי. חבל לך על הזמן. אין, ידעתי למי הייתי צריכה. אין, מישהו שלא ידע את הלימונדה עוד. אין, אני אומרת לך. זה הסוף שלך. הם לא סתם הביאו מיץ לימונדה שאפשר לקנות בכל סופר, הם הולכים לקחת, וואי, זה אפילו קר. לימונים טריים, אתם רואים משפחת הרסוב? אני אומרת לכם, יש מצב שג'וזף לא עשה את זה עם לימונים טריים. או בסכין שהיא משוללת. אתם רואים טהור? איך הוא בועט? אז זה כל לימון פה דוגמה. זה לימונים לפרסומות. איזה מהיר אתה, וואי, תראו, הוא כבר חתך את הלימונים. הוא כבר סוחט הלימונדה. לימונדה עושים באהבה. מי צריך מסחטה? בכלל. יאללה. כן, לא. מזל שזה צהוב. עדן מפקחת עליו שהוא עושה את זה כמו שצריך. מי אצלכם בבית בדרך כלל נותן את הטון? מה זאת אומרת? מי אצלכם? כן, מי? אני פה באמצע, לא? אנחנו הולכים לתת לאנשים לקבוע של מי הלימונדה יותר טובה, לתת דירוג של מ-0, שזה הכי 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 גרוע, עד 10, שזה הכי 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 טוב, כמה בעצם הם היו מוכנים לשלם עבור הלימונדה שלנו. כי מי שיעשה יותר כסף, הוא זה שינצח באתגר הזה. אני לרגע חשבתי שהוא הולך לסחוט את הלימונים האלה, אבל בעצם זה דקורציה. כאילו יש לנו איזה קוקטייל לימונדה מיוחד, all the way. צוות מנצח, זה בחורה שחושבת קדימה, חושבת מלחמה. תסתכלו, תסתכלו. מה החלטת שאת עושה, קרין? ספרי לנו. בבקשה, כל מי שנמצא סמוך למול 7, להגיע דחוף, אני שם בתחרות. בא. אלופה. אין מצב, ג'וזף, שאצלך הזוג שלך עושה מהלכים כאלה. את יודע מה? יש לי רעיון, יש לי רעיון. אתה תלך לנשים ועד הכי לגברים. גם שאנחנו תמיד עושים. היא מרימה את כל שדרות על הרגליים. היא משתמשת בכל האמצעים. רואים שאני במשימה של המרוץ למיליון. מעולה, זה טוב לנו. אני רוצה לראות בדיוק את עדן ואביעד עם כזאת תושייה. אין מצב. אין מצב, אין מצב. כששמעתי שאביעד יש לו בר, כבר אמרתי לעצמי, הולך להיות לי יתרון. ואז גיליתי איך הוא נראה, הבנתי שיש לי עוד יתרון. ומסתבר שגם... לא, מה קורה פה? קבלו את אריאל, הוא הגדיל ראש, הוא קנה קרח. הוא יודע שחם היום. אופה, יש לנו גם קרח. יש לנו גם קרח. מוכן, חברים, שימו לב. שיהיה לנו בהצלחה על החיים ועל המוות. מה? אני לא מאמין לך. רגע, הדוכן נפתח! סבלנות, הוא נפתח!
מבינה שהשמועה על דוכן הלימונדה הכי טוב בסדרות רבתי עשה כנפיים. לימונדה? הנה הקלט הראשון. בואנה, הוא תותח אביעד, ישר הוא ראה מישהו ברחוב, שואל אותו אם הוא רוצה לימונדה. קרח, קרח. אתה הולך להביא קרח? מאיפה? מאיפה הבאת את זה? יש לי בעל. רגע, יש לך פה קונקשנים? מסתבר שיש לנו יתרון קל, כי לאביעד יש כאן בר. הוא הלך והביא קרח משם. עכשיו יש לך מ-1 עד 10 להגיד כמה זה חיים. 10. שקל. מורן, בהצלחה, מורן. הוא אמר 20 שקל. אני אומרת לכם, משפחת הרסוף, אני גיליתי פה מכשול שג'וזף עשה לי. הוא אמר לי, מאמי, תקחי את השולחן הזה, אני אקח את השולחן השני. עכשיו אני מבינה למה. הוא הביא לי שולחן שבור. הוא מרמר. אם אתה שלחת אותי עם שולחן שבור כדי שיהיה לך יתרון ואתה והצוות שלך תנצחו, יהיה לך עסק איתי אחר כך בבית. רק פתחנו את הלימונדה וכבר כולם באים. אני חושב שיש לי צוות מנצח. איזה צוות, איזה צוות. נכון, נמכור היום לימונדה, לא מעניין אותנו. בדיוק. ג'וזף, אני ארצח אותך בבית, אתה הבאת לי בכוונה את השולחן השבור. אבל מאיפה תביא? מאיפה תביא? מאיפה? מה אתה עושה? מה אתה עושה? הוא פשוט הלך ולקח שימשייה מאיזה בית קפה פה ליד. כל הכבוד. אתה לא רוצה כוס לימונדה קרה בחום הזה? חינם, כל מה שאתה צריך להגיד זה אם אתה משלם כסף על הלימונדה הזאת, כמה כסף היית משלם עליה? בבקשה, לרוויה. שהכל נהיה בדברו. אמן! אמן! 5 שקלים? לא, 10 שקלים. לא להשפיע עליו, לרוויה, תודה רבה על הכנות. אם ג'וזף קיבל עכשיו 10 שקלים על הכוס לימונדה הראשון שלו, חמש, 5 שקלים. אחד עד 10, כמה היית מוכנה לשלם עבור הלימונדה הזאת? לא, זו פרצוף לא. 6 שקלים? 6 שקלים. וואי, טוב. כן? מרווה? מצנן? אופה. זה ברכה, זה ברכה. בדיוק, זה 2 אנשים. כמה היית משלם על זה מ-1 עד 10? בחינם. 10 שקלים. אביעד החליט שלא ייתכן שאנחנו מקבלים כאלה ציונים עבור הלימונדה שלנו, והוא החליט לשדרג את הדוכן שלנו. אוי, זה רעיון טוב, משהו טרופי. אני הייתי בחוקישות. הוא היה בחוקישות, אז הוא מקשט לנו את הדוכן. אני מאוד מקווה שאצל מורן המצב הרבה יותר גרוע מאצלנו. מי תמיד מנצח באתגרים, מורן או ג'וזף? תגידו את האמת. מורן. ברור, עכשיו אתם מקבלות לימונדה. רגע, כמה היית נותנת? יופי, כמה היית נותנת? 10! הופה! זה לא עולה כסף, זה בחינם! לא בא לי עוד! ירד בעריכה! 10! 10! 7 ו-8 הופה, אננה הרימה את הלימונדה. מי לדעתך מנצח? אז מה את חושבת על התפקוד שלו בינתיים? סביר. אני ועדן דיברנו על התפקוד שלך. אנחנו חושבים שיש מקום לשיפור. מה זה חושבים? תודה רבה. זה לייב הכיסא שלך חזר, אתה רואה? הנה, תראו איך היא שותה את זה מהר, נראה לי טעים לה ממש. שלום. 10 שקלים. 10 שקלים! השימשייה כמעט התרסקה עליי. 7. וואו, וואו, וואו. בוא נלך. לא כל אחד פה נהיה לי איזה ענייני טעם. מכובה לי ככה. זה קצה. תושבי שדרות והסביבה, פתחנו דוכן לימונדה במתנה. בואו לכאן, לרחוב הרצל ברחובות. לימונדה טריה, מעשה ידיה של קרים. בואו אלינו, אנחנו פה בביט. ותתאמו את הלימונדה הכי טעימה שאתם שתיתם בחיים שלכם. בואו עכשיו. אנחנו הזמנו את כולם לבוא אלינו עכשיו. כולם ינגדו גבוה. ואתה ועדן ואביעד תצטרכו לספוג את התבוסה המרה. אין מה לעשות, הניצחון כל כך מתוק, יש לו טעם של לימונדה. חברים, אני חשבתי שאני מרמה, אבל מסתבר לי שמורן מרמה ובגדול. היא משתמשת באינסטגרם, היא משתמשת בסטורי גם שלהם וגם שלה כדי לנצח אותנו. תודה, תראי אותם בקרוב במרוץ למיליון. כן, תזכרי מי הזוג הפייבוריטי שלך מעכשיו.
מעולה? אין, אין, קרין, המתכון שלך מנצח. קצר, חברים. אין את נותנת, אפשר? לא, רק עד עשר, עד עשר. כיף, איזה צוות, איזה צוות. תביא לי מי המשיך השיחה שלך ו... חברים, שימו לב, הרחוב ריק, הרחוב ריק, רק מכוניות, אין לנו כאן קליינטים. כמה אתה נותן מ-1 עד 10? 10 שקלים. יאללה, ייי! תגיד לי רק מ-1 עד 10 כמה זה טעים. וואי, כמה אתה היית משלם להם על הלימונדה מ-1 עד 10? כמה שקל, זה כיף. את רוצה לימונדה קרה, נסיכה? את רוצה? כל הרבה אותך, כן. מהממת. אפשר לקחת אותך? לימונדה קרה טעימה. טעים לך, אלמוש? כן? מה תביא לי? את לא עושה כלום כל היום. את יושבת, בקושי מוזגת, יש לך עוד שנייה נקע בזה. תעשי להביא מישהו, את רואה אותי פה קופץ. עוד שנייה, הברקתי פה חי לימונדה. חייבים להיות מאוחדים. המטרה היא לנצח את מורן. שום סיכוי שמורן תנצח אותנו באתגר הזה. 8 שקלים. 10 שקלים. איזה אלופה! איזה צוות! נכון חם לכם? בא לכם לימונדה? לא, אנחנו בדיוק אחרי, תודה. מה? אני כיף, תפור. כן שקל, 10 שקלים. 3 שקלים? רגע, תתמי קודם, כבר? זה מים ולימון. היא אומרת האמת? אין מה לעשות. שקלים, כמה היית משלם? בסדר גמור, שקל. תראה איך הוא נובל עכשיו. תראה איך הוא נובל. הופה! הלקוח הכי צעיר שלנו, הנה בבקשה. הנה הוא ברגע הבא. יכול להיות שהדוכן ההוא מצליח יותר מהדוכן שלנו, ויכול להיות שאנחנו גם נפסיד באתגר הזה. הופה, 10 ראשון. 8. 9. איזה ציון, חבר שופטים. התעמלות אמנותית, לא היה ציונים כאלה. 6 שקלים. 6 שקלים, רבותיי, 6 שקלים. תגיד את האמת. 10. מה? אפילו מכוניות אין. מה זה? רחובות, התעוררי! כן, הכי אמין שלך. איזה אמינות יש. אני מאוד מקווה שבצד השני מורן לא מצליחה, בדיוק כמו שאנחנו לא כל כך מצליחים. בכוס האחרונה! בבקשה. לא, לא רוצה, תודה רבה. אני לא אעזוב אותך, אני אלך איתך. עד אביל, בואי. בבקשה, יאללה, אביל. רגע, אבל תתאמו ונגיד כמה זה טעים, רגע, רגע. מה? הם הלכו בלי לתת לנו ציון עבור הלימונדה. אתה מבזבז לנו את הלימונדה לחינם. אלכוהול? לא. Almost. Cheers. אוי! הדוכן שלנו מתעורר לחיים. איזה כיף. שקר. מה? אחד, מבחינת טעם. מבחינת טעם? כן. אבל הייתי שלם שקל, כוס לימונדה זה שקל, לא? זו לימונדה טבעית. 7 שקל. 7 שקל, כל הכבוד! וואלה, הופה! מגיע לנו 10. יוש! 10! יש לנו עוד 10, חברים. הופה! הכוס האחרונה שלנו! כוחר 10, יש! אנחנו לוקחים אותך, מורן, הלך עלייך, לסוף שלך. סולד אאוט הלימונדה שלנו. הצלחה בדוכן. אם תרצו שנבוא ונקים דוכן לימונדה בעיר שלכם, תרשמו לנו פה בתגובה לאן תרצו שנגיע לפתוח את הדוכן לימונדה ליד ביתכם. וחברים, זאת הייתה הכוס האחרונה שלנו. אני מאמין שניצחנו כמה סיריות. 10, 10, 10, 10, 10, 10. את לא רימית, נכון? לא כתב, לא שמת ציונים. הכל מצולם. של מי הלימונדה הכי טובה, תגידו? קרין ואריאל של הצוות של מורן. אין, ג'וזף הלך עליך, חבל לך על הזמן. אני הולכת לפגוש את ג'וזף ואת אמושקית ואת מיילו, ואתם יודעים מי נותן בסוף את השיפוט הכי אמיתי. מי ישקלל את הציונים? מי ייתן את המילה האחרונה? אמה ומיילו יראו בסוף הסרטון את הניקוד הסופי, ואנחנו נדע בדיוק מי הצוות שהכין את הלימונדה הכי טעימה בישראל. ועכשיו, אמה ומיילו, שבט השופטים. שבט? שבט. פאנל השופטים. צוות, סליחה, השופטים, המכובד שלנו, יכריז מי זכה
באתגר דוכן הלימונדה. מי ניצח באתגר עם הצוות המנצח, עם הלימונדה הכי טובה? השופטת הבכירה פותחת. וואי, איך אני מתרגש, אני בטוח ניצחתי. אני ניצחתי. אבא עשה 458. ואימא מורן עשתה 523! מי ניצח? אימא! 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 אם אתם רוצים שאנחנו נבוא אליכם לעיר שלכם ונכין שם לימונדה עם הדוכן הכי טוב בישראל. תירשמו לערוץ של מורן, אתם יכולים גם לערוץ שלי, ותצאו לו פעמון.